בוקר טוב אהובים, טריק קליל ונחמד שיכול לתת קצת גובה לפלואו שלנו. אתם מכירים את התכונה הגמישה הזאת של החישוק שמאפשרת לנו לפעמים להקפיץ אותה ככה באוויר. הפעם אנחנו נשתמש בגוף שלנו. אני מחזיקה את החישוק בצורה כזאת, כף היד שלי פונה למעלה, אני הולכת ביד ישרה לקפל אותו פנימה, כאן לשקע שבין הצוואר לכתף, להעמיד אותו ביד ישרה, לתת לו ככה פוש, למחוץ אותו קצת ולהעיף אותו גבוה באוויר. חשוב לציין שאת הטריק הזה נוח לעשות רק עם חישוק קטן, אחרת היד שלי פשוט לא תהיה מספיק ארוכה בשביל לתפוס אותו משני הצדדים. ובום, בהצלחה.